אנחנו מסתכלים פה על גידול מתאי סרטן ריאה, אפשר לראות שהקנאביס מתחיל להשפיע ולהרוג את התאים. מה שאני מחפש זה זן שיהרוג כמעט את כל התאים הסרטנים של הגידול הספציפי, 90 ומעלה אחוז מהסעים אחרי 24 שעות. אם הוא לא, אז הוא פחות מעניין. למה גילו עכשיו את הקנאביס כתרופה? השאלה היותר מעניינת זה למה הוא נעלם. כי למעשה הוא היה תרופה עד 1937, יותר מ-100 מחלות שונות טופלו על ידי קנאביס. אני פרופסור משנה דדי מאירי, בן 42 ממושב צור משה, ואני ראש המעבדה לחקר הסרטן והקנבינואידים בטכניון. אחת המעבדות הכי גדולות בעולם בחקר הקנאביס. אחד הדברים המרכזיים שהמעבדה מנסה לעשות, ללמוד איזה זנים ומה ההרכב שלהם מתאים לאיזה מחלה, ולנסות לעשות מה שנקרא יותר פרסונל מדיסין. כשהתחלנו לבדוק את היכולת של הקנאביס להרוג תאים סרטניים או לעצור את התנועה שלהם, ראינו שיש ספציפיות. זן מספר 1 יתקיף סוג סרטן 1 וזן מספר 2 יתקיף סוג סרטן 2. יש לנו עד עכשיו שני סוגי סרטן שאנחנו יודעים בצורה יותר טובה להתאים להם. אנחנו המעבדה היחידה בעולם היום שיודעת לזהות את כל מרכיבי צמח הקנאביס, מעל ל-100 קנבינואידים, מעל ל-100 טרפנים, להם מיוחסים יכולות רפואיות כאלה ואחרות. ברגע שהייתה לנו את היכולת הזאת, כל מגדל, כל ניסוי קליני, כל מי שמתעסק בתחום הזה, רצה לשתף איתנו פעולה ורצה לדעת בעצם ממה הוא עובד. יש לנו ביקורים מהעולם ברמה שבועית ולפעמים אפילו יומית. היה פה ראש ממשלת אוסטרליה, היו פה מהקונגרס האמריקאי, ממשלת גרמניה. יש לנו היום אורחים מקנדה, בעלי חברה גדולה ומצליחה מאוד בשם אבקן. אנחנו בודקים להם את החומרים ורואים אם באמת הם משתנים או לא משתנים לאורך זמן. This is the first research lab that I've seen in the world that is at this level, doing this level of research. יש עלייה לרגל מהרבה מאוד מדינות לישראל בגלל המחקר שמבוצע פה. הבעיה היא, בגלל שהוא נחשב לסם, ברוב המדינות בעולם אי אפשר לעשות מחקר. ופה בא לידי ביטוי היתרון של ישראל. עד כמה שאני יודע, אנחנו המדינה היחידה שנתנה כסף לעשות מחקרים על קנאביס. קיבלנו מאות פניות מחולי סרטן. חלק מהם אפילו טסו לארץ ורצו שנעזור להם לקבל טיפול. אנחנו עדיין רחוקים מהיכולת הזאת לעזור באמת לחולה. היום זה ברור שקנאביס הוא צמח מרפא שעוזר למחלות רבות. אי אפשר לסובב את הגלגל אחורה. אני לא חסיד גדול של קנאביס. מעולם לא השתמשתי בקנאביס לצריכה עצמית. אם זה היה צמח של פטוניה או של לואיזה, היה לי הרבה יותר קל במעבדה. יש לי המון פניות מחברות פארמה שונות שמוכנות לממן את המחקר ואפילו בלי התחייבות שהם יקבלו שום דבר כדי לקדם את המחקר בקנאביס. אני חושב שגם הן מבינות שיש פה פוטנציאל מאוד כלכלי והן לא עושות את זה לטובת האנושות. איפה התחום הזה יהיה בעוד 10 או 20 שנה זו שאלה מאוד מאוד גדולה. קנאביס יהפוך לתרופת מדף מאוד שכיחה. הבעיה היא לדעת להתאים את החומר הנכון במינון הנכון, ברכב הנכון לסוג הסרטן. אבל זה רק עניין של זמן. אני די משוכנע היום שיהיו סוגי סרטן מסוימים שנדע לטפל בהם בעזרת סוגי קנאביס מסוימים.